זה מה שמשלם כל ישראלי שחוסך לפנסיה, אבל עכשיו יש מי שבקש ברשת איך לא להפחית את הסכומים האסטרונומיים האלה בשבילכם, ביוזמה שאפתנית שאנחנו חושפים כאן לראשונה. מתן חודורוב, שלום. היי אביב, כמה פעמים צפית בקנאה בתנאים המפליגים שמשיגים חברי איגודים שונים במשק ואמרת, אם רק יכולתי להיות כמוהם, הייתי משיג תנאים הרבה יותר טובים. אתה מדבר על מה? חברת החשמל, למשל, כל איגוד, ועד גדול שיכול להשתמש בכוח המיקוח שלו כדי להשיג תנאים טובים בהרבה, נניח מול החברות שאנחנו רואים עכשיו על המסך, חברות הפנסיה והגמל, שמנהלות בסך הכל טריליון שקל שלנו הציבור. אז הנה גם אנחנו יכולים, הבלתי מאוגדים, באמצעות מיזם חדש, אותו אנחנו מציגים הערב, גט פנסיה. פיתחו אותו שני פעילי מחאה חברתית, ערן וגל, ומטרתו לייצר קבוצת ענק של הבלתי מאוגדים במשק, כדי להתמקח בשמם על התנאים. בעצם הרעיון אומר שמספר בעלי העסקים הקטנים והשכירים שאין ועד גדול שייצג אותם, והחיילים המשוחררים והסטודנטים, בעצם כל ישראלי הרבה יותר גדול מאשר כל ועד במשק, ואם הם רק ישלבו כוחות הם יוכלו להתחרות ביתר קלות מול גופי ענק. ובוא נסביר אביב, מה הם בעצם דמי הניהול? זה התשלום המופקע שמעצבן כל ישראלי שחברות הפנסיה והגמל גובות מאיתנו פעם בשנה. גם 6% מתוך ההפקדות השוטפות שלנו לקופה, וגם 0.5% מתוך הצבירה הכללית. ואז מה קורה כשחלק מהמשק מאוגד וחלק לא? האזרח הפשוט מסבסד במקרים רבים באמצעות דמי ניהול גבוהים יותר את התנאים המצוינים שמצליחות להשיג חברות הפנסיה השונות. וגם כשכבר משיגים תנאים טובים, דמי הניהול תלויים במידה רבה במקום העבודה הספציפי שבו אתה מועסק. אם תנסה להחליף עבודה, תגלה שדמי הניהול זינקו. אם תנסה להתמקח לבד אגב מול קרנות הפנסיה, תגלה שזה קשה, קשה מאוד. בוא תשמע שתי דוגמאות מתוך כתבות ששידרנו לאחרונה במוסף הכלכלי אנליסט. ההפקדות שלה זה 6% מההפקדות מבחינת דמי ניהול, זה 0.5% מהצבירה. וזה המקסימום שמותר בחוק. נכון. למה צריך לגבות ממנה כל כך הרבה? אין משהו שכרגע אני יכולה לעשות כדי להוריד לה את דמי הניהול. לדמי ניהול מאוד גבוהים שאוכלים לה את הפנסיה, ובעוד כמה שנים לא יישאר לה כלום. זה דמי ניהול של פנסיית חובה, זה הפנסיות. אלה לא הפנסיות, אלה דמי הניהול הגבוהים בפנסיות. איך אפשר להוריד לה את זה? כל דמי ניהול שלא יהיו אוכלים חלק מהפנסיה. אבל יש לאכול ויש לזלול, אתה יודע, וכאן זה ממש חפלה. כן, וזה מה שעושים לפנסיות החובה במדינת ישראל ברוב המקרים. אז השאלה, איך אתה יכול לבוא לקראתה כדי שנסיים את הסיפור הזה בטוב? תשמע, אנחנו נוריד לה את השוטף ל4%. מ6 ל4, זאת אומרת, תוריד שליש מההפקדות השוטפות, כן. במצטבר נוריד לה ל0.4. טוב, אתה יודע להתמקח, מתן. קשה אבל אפשרי. תגיד, מה הסיכוי של המיזם הזה שאנחנו חושפים הערב? שמע, אני אופטימי בסך הכל. בשוק הפנסיה הכל עניין של מיקוח ושל כוח מיקוח ומכרזים נכונים, ולכן אני מאמין שאם ההתארגנות הזו באמת תצליח והגולשים יהיו חכמים מספיק כדי להיענות לאתר האינטרנט שאתה רואה פה, שכבר התחיל לאסוף פרטים ושמות ונתונים של הגולשים עצמם, יש כאן סיכוי לא רע בכלל, כי מדובר אמנם בשברי אחוזים, ההבדל בין רבע לחצי ושליש, אבל בינינו אביב, פה קבור הכסף הגדול, בין רבע לשליש מהכנסות הפנסיה של כולנו, החסכונות שאמורים לשמש אותנו לטווח ארוך. זה מצטבר לעשרות אם לא מאות אלפי שקלים. מאות אלפי שקלים, זה פשוט ההבדל בין לפרוש בכבוד לבין להישאר בלי כלום ולהיות תלוי בקצבאות. אז למרות שזה בעוד הרבה שנים, כדאי לחשוב כבר עכשיו. אני בעד המיזם, גט פנסיה. טוב, תודה מתן. ועכשיו נגיד שלום ליוזמי הפנסיה של המדינה, בשאיפה לפחות. גל וערן, שלום. שלום אביב. שלום אביב. כמה כסף אתם מאמינים שאזרחי ישראל יכולים לחסוך בדמי ניהול? כל אחד יכול לחסוך משהו כמו 100,000 שקל. המטרה שלנו זה לייצר את קבוצת הרכישה הגדולה ביותר, או את ההתארגנות האזרחית, שתוריד ביחד את דמי הניהול לקבוצה, וכל מי שיצטרף יגדיל את הכוח מיקוח שלנו ויאפשר לנו להשיג תנאים טובים יותר. אדם בן 30 שחוסך ב5 שנים האחרונות ומרוויח 10,000 שקל, ישלם 397,000 שקל במהלך ה-37 שנים הקרובות דמי ניהול. על ידי משא ומתן והורדה של הדבר הזה למחצית, הוא כבר יחסוך מחצית מהכסף. איך זה שונה מאתרים כמו פיקס או אחרים שמסבירים לנו איך להוריד את דמי הניהול? מה שאנחנו בעצם עושים זה מרכזים את כל האנשים ועושים את המשא ומתן בשבילהם. אחד האתגרים באתרים נהדרים כמו פיקס זה שהם נותנים טיפים למשא ומתן, אבל הם עדיין משאירים את הבן אדם שהוא צריך להתקשר ולעשות את המשא ומתן בעצמו. האם זה מיזם חברתי או עסק? זאת אומרת, אתם הולכים להרוויח גם כשני היזמים? המטרה היא לא לעשות כסף, שאנחנו לא הולכים להרוויח מזה שום דבר מבחינה כלכלית ברמה האישית בכלל. המטרה היא אך ורק לעזור. 1.9 מיליון איש במדינת ישראל משלמים את דמי הניהול המקסימליים, כלומר 6.5%. זה אומר שיש כמעט 2 מיליון איש שיכולים ליהנות מאוד מהמהלך שאנחנו עושים. כמה אנשים חשבו
מבחינתכם כהצלחה? אנחנו היינו רוצים להגיע לעשרות אלפים ומאות אלפים ומיליונים של אנשים. מיליונים של אנשים. כל אחד חוסך לפנסיה. אביב, כולם צריכים לחסוך. אוקיי, גל ורן, אנחנו נמשיך לעקוב. תודה רבה לכם. תודה לך. תודה לך.